אז מה קורה אנשים? כן, זה שחקן שלי החדש של דרגון בול זיומבר 2. בקרוב אני אעלה עוד סרטונים, אני אשחק איתו עם השחקן הזה. כן, כמו שאתה רואים קראתי לו מתן אקס, וכמובן פריזה. בקרוב אני אעלה סרטונים איתו, את הסטורי, את הכל. ועוד דבר אחד, אני גם אעשה איתו משימות, כל מה שתבקשו אני יכול לעשות אותו. ודרך אגב, כל מי ששואל, יש לי גודלן, כן, קיבלתי גודלן כי יש לי עוד שחקן שני שקוראים לו פריזה. יש לי עוד פריזה, כן, בגלל זה יש לי כבר גודלן, אם אתם שואלים אחר כך שיהיה טוב אנשים. ואל תשכחו לכתוב לי בתגובות איזה ציור אתם רוצים שאני אצייר בשפשייל 30 שבי. טוב אנשים, ויאללה ביי.